שלום לכולם, מקורת שלנתם האתגר הקודם, חוק מים, מקבל דורופים, יד גרובאקס והונטר יחסית די קל, והאמת שפשוט סוויט קרמנשי ואחד גרובאקס עשה עבודה מעולה גם באופנסיב וגם דיפנס. וגם הונטר היה לא רע, וגרובאקס עשה עבודה דוד פלט, כי בעיקר בגלל אייסקיר. וגם יש שם יורבן כפות בקור. עכשיו אנחנו נעשות אתגר של אחד נסידי לפני זה, אין יכול למצח באתגר פוקמון מסוים, עם הפוקמון האהוב עליי. עכשיו, שקטע טוב וקטע רב בשביל הקטע טוב, שאני חושב שיש פוקמון שונה, אבל לא הולך שיש באיזה לג'נדר או משהו, אני חושב שאני חושב בשביל לג'נדר לעשות סוויפ למשחק, לא. יש פוקמון ספציפי שהבייסט שלו חצית סבבה, ואני עושה לעשות את האתגר הזה. והחדשות הרעות שזה רק, רק הפוקמון הזה. כמובן שאני אתפוס עוד פוקמון בשביל את שם, ואחרת אני לא יכול להמשיך במשחק, אבל אני שם אותם, ב-PC ברגע שאני נצליח אותם יותר. כמובן, כשאני אגיע ל-Elite 4, אני שם את כל את שם ב-PC, כי אני לא צריך את שם יותר ב-Elite 4 בצ'מפיון. אני לא יכול להתגיע את צ'מפיון, כמובן, אבל עדיין. עם האתגר הזה, האם אני יכול לצליח את פוקמון בלאק, כמו שקוראים בעברית, עם פוקמון אחד בלבד. הפוקמון שבחרתי זה פוקמון שקוראים פוקמון. פוקמון פראקל, פוקמון ברזל עשב, שיש לו שתי חושות, אחד לחימה, ואחד הוא ארבע פעם חלש לאש. דבר שבתקופות האש מאוד מאוד יהיו פגיעות אלינו, אבל אני בעיקר רוצה לנסות את האתגר הזה רק עם הפוקמון האהוב עליי. וכמובן, אנשים שואלים אותי על מה הולך לזה אתגר, זה תמיד כמובן, כמובן הפוקמון שיש נגד הריבים, ועקרון הקבות הם לא קשים. אם האתגר הזה, אם הוא בדרך כלל קשה בדרך כלל, הרי לא, בדרך כלל הם לא קשים. אני חושב שאולי יכול להיות שזה נגד הריב שלי, כי הדג שלו פוקמון מפגש. וכמובן כל השמונה המכונות, הליטבור, הקרב נגד N, והקרב נגד גצס, וזה בקרוב. אני מאוד מאוד רגש לי את האתגר הזה, בכלל עשיתי אתגר מהסוג הזה לפני זה, יש לי שם איך בלבד, בדרך כלל זה רק שתיים יותר, אבל נראה, נראה איך זה הולך להיות. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, שימשתי בגלל כל סוף פוקמון רנדום הזה, כדי להחליק את סנייבי לפרוסיד, כן, זה נשמע כמו הפעם של סנייבי, אבל לא זה פרוסיד. אני יכול לך תשאר בצוואטור, אבל אני אצביעים לך בצוואטור זה יהיה יותר מדי קל, אז אני בטח כבר פוקמון שמתחיל איתו. התחילה עם פרוסיד, ואז ברמה איזה 30 דבר נראה לי, הוא התפתח לצוואטור. לא, ברמה 40. זה עוד יותר קשה בשבילי. רק ברמה 40 התפתח לצוואטור. אני מאמין שלקראת המכון הרביעי, חמישי יהיה לצוואטור, זה אומר שאני תקום רק עם פרוסיד. אז כן, זה הולך עוד קשה. ובחרתי שאני פרוסיד כדי שהריף שלי יהיה טאפינג. באמת שזה הולך מאוד קשה, כי בהתחלה הוא פוקמון אש, זאת אומרת שאני 4 פעם חלש לזה, הוא יהיה פייטינג, זאת אומרת ששני הטייפים שאני חלש אליהם, יהיה לו אותם. אז זה הולך קשה. בגלל שיש לי משפש בפרוסיד, אז זה אומר שלמכון הראשון יהיה פוקמון מסוג אש. אז שני מכשולים יכולים להיות עד למכון הראשון, אבל פרוסיד יכול להיות בהחלט שימושי, אם אני אשתמש בו נכון. אנשים שואלים מי זה תרואטון, מה אתה מדבר, מה הבייסטט שלו, כבר אתם יודעים על מה מדובר. אז כפי שאתם רואים, זה תרואטון, ככה נראה כשבטח ברמה 40, וכפי שאתם רואים את הבייסטט שלו, הבייסטט שלו זה 489. יש לו עתק יחסית טוב, יש לו דפנס ספיישל דפנס מאוד מאוד טובים, אבל יש כאן שתי בעיות. יש לי בייס ספיד של 20, זה אומר שרוב הסיכויים שאתה יודע לתקוף שני, וזה לא עוזר שאני אספיק אני, היריב שלנו לתקוף אותם כנכון הנראה ראשון, זה לא חסוד לנו כל כך הרבה דמג'. החיים שלנו בייס 74, זה אומר שיכול להיות שעשו מכה אחת אם אני אמן אותו מספיק טוב. אבל מה שהכי מדהים אותי זה ה-PM שנמצא פה בצד ימין. אני לא יכול ללמוד גם טנדרבולט, גם טנדר, כמות חשמל, תעופה, לא יכול ללמוד אבן, רק פולש וסנדסטורם, זה לא כזה שימושי ילד בשבילי, אבל כן יכול ללמוד בולדורס. אני בעיקר רוצה להשתמש בבולדורס ואיירלס, ככה יהיה לי משהו נגד מתקפות לחימה, ובולדורס נגד מתקפות אש. וכמובן הסלאבים שלו, שזה עשב וברזל. אולי אני אחליט את מתקפת הברזל למשהו אחר, אבל נראה. אולי יהיה לי משהו אחר יותר טוב להשתמש בו. אבל עד אז, שאני אשיג את ה-TM הזה. בעיקר ה-TM של בולדורס זה מהמכון של האדמה, אז עד אז, עד שאני אשיג את המתקפה הזאת, אני אצטרך להסתבך במשהו אחר. ואת ה-Relas אני יכול להשיג רק כשנצח את המכון של תעופה, אם אני לא טועה. כי בעיקר אני יכול להשיג את זה לפני זה, אבל יש איזה קטע שרק אפשר למצוא את המכון של תעופה, אני יכול להשיג את זה. אז רק אחרי המכון תעופה, יהיה לי את כל המתקפות, אבל ממני שאני יהיה לי את כל המתקפות, כל המתקפות שאני צריך. ותקווה שאני אצליח לשרוד, כי פרוטון, פוקמון שהוא ארבע פעמים חלש, זה בעיה. זה לא חלש כמו פרסקט, שפוקמון חלק בעצם יש לו פעמיים ארבע פעמים חולשה. כמובן, הבייסטט שלו הרבה יותר טוב, יש לו דיפנסים טובים והלף טוב, זה ממש טוב. אבל זה כשהוא מתפתח ארבע ארבעים, אני פרוסין, ואז הבייסטט שלי קצת נמוך באיזה חצי. אוקיי, הגיע הזמן, המכונה הראשון, בגלל שמשתמשים פוקמון עשב, אז אני אצטרך לתת נגד שילי. קודם כל, יש לי ברי, כן, יש לי אורן ברי. בידי פרוסיד, שמור.
למזלי הטוב, פרוסט דבק רולאץ' זה אומר שזה ספר אפקטיבי נכון מן האש. וגם למזלי טוב, את שילו של שתי פרקונות הוא מתחיל עם ליל. ליל פאפ. אוקיי, אמרתי את זה נכון. הדבר שאני נכון להרדם, זה עלה לי את הדפס בדרגה, וזה גם הכפיל את הדלת של רולאוט. או כשנבוא... תוכלו. תגור לשאול את בית. כמה פעמים אני חושב פלינץ'? איפה? דיובה. מה הסיכוי ש... לא הולך. עוד פלינץ', רוב הפלינץ' אחד מורצה. רוב הפלינץ' אחד. מה? אבל חיים לא אותי דבר כזה, עושה לי פלינץ' כל פעם. יש עוד הבאות את סירות גרייס? סירות גרייס מגדיל את הסיכוי של סקנדרי אפקט. אולי, אני נמר את הפוטנציאל. יופי, יופי, תן לך וורקאפ. בבקשה. יש! וואו! זה מסוכן. כל מספר 2, לגד לנוע, קופונים עם סוג נורמל, הקרב יצר דרך, מתי יש לכם קומונים, לאש טרדר ולי יש פרוסיד. כמעט יותר הרבה לגד הרדנו, בגלל המעצב שלו, שהדבר שלו נקבל הרדן, וגם על שעות פרפנס, אז חזרה. תפסיק! בגלל שאני מחזיר את זה, אני חייב את הדיסק ברמה אחת לפחות בשביל ה... אם תעשה את זה, עוד פעם אחת. לא. לא. שם. טוב, בקרב הזה יכול להיות שיהיה לו קל. עם הארמבר וכלום לאבד דמד. הייתה פה שלי, עובד אז בשביל סטרדי. אנחנו עושים כל פנקיסטים שזה לא כזה שימושי. בוא נפל. וואטשאג. אפילו כשזה דאבל דמד זה לא עושה לי הרבה. אוי, לא מאמין, פספסתי. אוי, זה עצבים. ניסה נפה, יש לי ברי. אהה, תואר. וואן. כמה פעמים אני פספס? אחד. שתיים. של... טוב, זה עובד. ג'רובול עושה את דלת שכחול שאני יותר איתי ללומת הירד. שיכול להיות ספיד של 15 עד 10 בטנט. זה היה נורא. אוקיי. אני צריך להגיד פרוסט ברמה 26, אחרי שניצחתי הרבה אודנוס. אז סתם אפשר להשתפרים על דפנס שלו די טוב. באתי ארון דפנס, ואני אבוא מוצר, זה הרדן. הרדן זה כמו ארון דפנס, רק שארון דפנס מלא את הדפנס בשתי דרגות, ומחר זה מלא בדרגה. זה הרבה יותר שימושי. לרום הזה אני לא אוכל, אני לא אוכל מלא שום מתקף 10, רק כשאני אתפתח. רק כשפרוסט יתפתח זה רק ברמה 40. אבל לא מהר, מתקף עשר טובים רק נגד אבן, אדמה ומים. ויהיה אולי שימושי נגד קליי, יכול להיות שאני צריך לגרר 140? זה טוב רק נגד שני הפקמונים שלו. זה יכול להיות שימושי, אבל בשביל זה אני צריך לחרוש טוב נגד אודנוס. אבל אודנוס הטובים יהיו רק אחרי המקום. וקודם כל צריך לנצח טוב. יאללה, מקום מספר 3 נגד ברג, הגבולים סוג חרק, והקרב יצא לדרך. עכשיו הקרונים יכולים לגרור אותי. הדבר שמה שאני עושה זה הולך לארם דפנס. אמרתי את הספיישל דק נכון, מה אכפת לי? אני מנסה הלך לארם דפנס אחד והולך על רול אאוט. עד שזה עוד טפו כמו נכון זה... לא, לא, לא לפסס רול אאוט! אוי, לא. אמא! אני חושב שעושה את זה דרך.
שלה. מצוין. וובל. גם וובל דומה ממני? טוב, מספיק שלי ממש על הפנים. בום! אין לו סטורי. נייס, זה מיום פרס דיבני עכשיו. פרס דיבני. לא! איזה רוע. סטאפ פרוטקט, זה מה שזה ביטל את הרול הזה שזה סריסטה. איזה רוע. אורן בר שיבט על עצמי, אוקיי, סיבוב שני! אני לא מאמין שעשה לי קריט, איזה חוצפה. אני אגיד לך מה AI חושב, איך הוא שם רק הולך לסטראגל באג בגלל שאני חצי אס, והוא אומר, הוא אס, אז אחרי לכתוב נגדו, אבל שאני לא יודע שאני חצי ברזל וברזל רזיסט אחרת, אז עושה את הדמג שניטרלי. בגלל שיש לנו דמג סימק צטומים, אני בקושי אעשה לדמג. נו. זה מי שמעצבן רואו, שזה לא משהו טוב. קריט, נייס! התחלה טובה. לא לפסוס רואו-אוט. תודה רבה. אוקיי, אני חושב בערך ממש שלוש. לא! איזה רוע! יום, יום, הם אוהבים, הם אוהבים. הם עשו כל רק איזה... מזל שאני מפספס. כן? זה, אני שונא ג'ים לידר כאלה שמשחקים מסריח. ברור, ועכשיו אני מפספס. לא מפספס, נכון. אני עכשיו מפספס. לא! מה? אוקיי, אם אני לא מפספס עכשיו, נראה. לא מפספס. לא, אני לא אסתפק אותה. יואו! די! לא, לפגוע! לא לפספס! כמה פעמים תפספס? אין לך, אני חושב שכל מיני מזגמנים. בכל מקרה שאלה תתמון אחד. רק מה שעושה, זה עושה נקראת. יאללה, פים מסוף, גאר, דמג', משהו! וואו. אתה יודע את הרעש של הפנים מסו? וואי, זה מגניב להפך, איך כבר יש ממש כזה צריך עכשיו. אולי, אבל אני יותר מייטי, כמה אני שואל פה עוד יותר דמג לא? גאר! גאר! עם כל הסנדטק שהם עשו לי. מספיק דמג. ברור, ברור שישאר מצפי אחד. וכמובן... משהו פספסתה. יואו, יכול להיות... גם אני כבר בסוף כל המתקפות! מי היה מאמין שהמכון החרק יהיה כל כך מעצבן? אבל זה לא המכון המעצבן, המכון המעצבן זה המכון הבא. יואו, פגע כבר! טוב, המכון הבא לא מתעסק עם להוריד את הדיוק של המתקפות שלי. גא, גא, תודה רבה. זה כמובן סופרוטק. יגמר לי כל הרעות, יא קקה! אני לא מאמין בכם, לא הספסתי כל כך הרבה פאורפוינט כדי לנצח את הליבנים. די! די לחסד את כל הפאורפוינט. קדימה! קדימה! סוף סוף! אוי, איזה עצבים. זה נורא.
אני כל כך סוכנים פה כל מיני מסוג אש. להרבה מאמנים יש להם דרומקה ופרפון ופרפונט שיש להם, וזה כמעט הרג אותי. אבל הצלחתי להגיע למכון. ופורסדר 132, עוד 8 רמות להפור לטראטון, והבייסטאט שלו היא הרבה יותר גבוה, ויכול לשרוד הרבה את המכות. עכשיו, יש לי משהו מיוחד. יש אייטם שנקרא Rocky Helmet. זה כשאני מחזיק אותו ופוקמון פוגע במתקפה פיזית, אז הוא חוטף דמג'. בגלל שיש לי את האביליטי ארמבאפ, הוא חוטף עוד דמג'. אז Rocky Helmet יחד עם ארבע פוסות הרבה דמג', הרבה טוב, יכול להיות הרבה חיים מעבר לדמג' שאני עושה לו. אבל זה רק בתנאי שתקפות פיזית. וחלק מהמאמנים עושים את זה, אז אני צריך לדעת מתי יש משהו שזה ומתי לא. אבל זה נוכל לסגר אחרי הרחון הזה ואחרי עוד קרב נגד האמת. יאללה, נכון מספר 4, נגד אודיסה, 380, והקרב יצא לדוק. טוב, אין להם משהו שיוריד את הדיוק, אבל בעיה שיש להם סטאדק. יאללה, לא אוהב. כמה זה עושה? אוי לא, יש פליים צ'ארג' פריק אתה, אוי מעולה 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 אוי לא, לא, לא מזל שזה לא סתם יש! כמו נפלא שפחד ממנו עכשיו, עכשיו, נלחץ לו. נלחץ אותו. המכון הכי קשה נלחץ על ידי זרע מברזל. טוב, ככה עוד זה הצורה שלו. וואו, זה הרבה יותר קל מה שחשבתי. אבל זה היה חשוב שלא יהיה פרלייז. ברור, אתה יכול לפספס. זה היה טוב. אוקיי, כמה דברים טובים נצלחת להשיג, דבר ראשון נצלחת לגרם 40, זאת אומרת שפורס מפתח את דראשון, כפי שאתם אומרים, סטאדי שלו ממש טובים, יש לו 122 דפנס, 100 ספיישל דפנס, ו-90 עד שזה מעולה, וגם למדנו פאוור-אפ, באמת מפתח את הסקנדה שלו מאוד, זה לא כזה מדויק, אבל זה 120 כוח, שזה מאוד מאוד טוב, אז מה שיש לנו כבר שני סטאפ שלנו, ארדופס ורולד ואחרי שימושים, ואני לא בטוח שאני אשמור אותם אחרי עד אחרי שאני מתפטר מהיריב שלי בפעם האחרונה, כי לא יודע מה שטוב נגדם מור. האמת שישי, אני יכול ללמוד בולדוז. אז עד אז. בואו משהו חשוב. נצא קליטה אייטם שנקרא Rocky Helmet. Rocky Helmet זה אומר שאם תופסים אותי פיזית הם מעבדים חלק מהחיים שלהם. וגם שישי בגלל את האביליטי ארבע הם מעבדים עוד חלק מהחיים שלהם. אתם תראו את זה ברגע שלכם נגד קליי. מכון מספר 5 נגד קליי, מפחד אותו למצוא בדמה. והקרד יוצא לדם. פותח את קרוקר, בוא נפותח עם קרוק. כן, אני יודע שהרמה מוגזמת, אבל אני יודע לך שאני סיכו שאני צריך מצח אותו בין ולא טובה. אוקיי, תתמלנו לתתלמון בית פרקטור סתם בצ'ינסטייב פרקטור אמר לי, משיש שם ארל מהם בעלי המרמות שזה מעולה מבחינתי כמו שברגע שאני צריך את המכון הזה אני יכול להציג את ה-TM של ARS זה לא ה-TM שאני משיג ממנה אתם שיציג ממנה על הקובע לצלוח ללמוד את זה למרות שזה יכול מאוד אולי מייחד ללמוד את זה אבל לא ARS זה מתקפה של 60% תאופה של מפספסת וזה יכול להציג מזיילת ספציפי של ברט פוקמון סנטר ואתה נראה את זה בלעד המטוסים והפוקדור פשוט נוקח את זה ואז זה הולך את הפעם המונסט של ארמנהד, ארלייס, בולדוז ופאוור אני יכול לומר משהו אחר אבל בעיקרון לא חושב שאני צריך בעיקרון בולדוז יעזור לי נגד פוקמוני אש וארלייס נגד פוקמוני לחימה וזה שתי החושות של בעיקר בולדוז יאללה הגיע הזמן למחוץ את המכון מספר 6 נגד סקאט אני חייב פה למסור תעופה והקרב יוצא לדרך שלושה פוקמונים, לתוך שלום ארם הלד וסתם, לא עזור לך ניג'ה ייט! פלינץ' ייט! אה, הוא נפל? באמת?
אוקיי. סוואן. סוואן היא חצי מים, אני אתן לך פעול כזה בטח. ייש! דאקס, 47, לומדים משהו? לא. מול, יאללה, למכון הבא. אוקיי. אנחנו נעצור ברמה 49. דבר מיוחד פה בזה שצקתי TM של Airless, זה הולך להיות הפעם מובסט שלו Arm Hand, Airless, Bulldoze ו-Power Whip עם האייטם Rock Hand Arm Bab. אני חושב שאני אשנה פה משהו. הדפנס והספיישל דפנס שלי מאוד טובים, יש לי כמעט מטר חיים. אני לא בטוח שאני ארצה לענות על רמה 60 לפחות לפני שאני ננסה לתעדיף פה כדי שמסטטים האלה לא מספיק. הדבר הכי שאני חושש זה מ-N ולא מגצס, כי מגצס יש לו חדריגן עם פיירבלאסט ואלקטרוס עם פליימפור. הם שני פוקמון מחדים שלי. מרשה גם יכול להיות בעייתי כי אני חלש את זה בפייט, אבל לא ארבע פעם חלש לזה. יש לי דפנס יחסית טוב. לא נדז. הפוקמונים שלו לא חסית כאלה מהירים. יאללה, פוקמון מספר 7 נגד ברייס. אחד פוקמונים מסוג קרח והקרב יצא בדרך. יש לו שתי פוקמונים שרק את דרונק. איירון הנד. אוי לא. אל תהיה טנקיסט, רק אחד. ייק! יופי. 50, נייס. פרטן. אנטי, יש לו פשוט בריק בריק. וואגר. וואי, אם אני פוגע בו, הלך עליו. כמובן. אתם רואים, זה מה שאני במשחק הזה, כמה פעמים יש לי קצת פלינג'. אז זה נפתח אותו. כמו שאני קולט אקספירס, אני קצת רמה מעליהם. ו... קדימה, תן לי את היי. יי! קרב אחרון נגד ביאנקה. יש ארבעה פוקמונים, ואם אתה עם סטאוטלנד, ולמה יש את רועבור. כמה פאוורים יעשה? ייט! וואו, זה מבטן, הוא מספיק כדי להוריד אותו. אתה רגע שאתה מקסים מסיר. אוי, זה דלות. אני דבר שאני דלו מספיק מהיר. כן. שמלא דפנס והצלחה. ייק! כיסתי את הדבר הזה. פאוורוויפ. יואו, מצפי אחד. רגע, אחי אתה. איזה עצבים, זה נפגע בעצמי? לא. לא, את קודם להחליף. עכשיו אני לא יכול לעשות את הפריט. זה מה שהם בקרבות האלה, שהם אוהבים למרוח את הזמן. הם יודעים שאני הולך לנצח, אבל בכל מקרה הם עושים למרוח את הזמן. איזה פוקמון מעצבן. אני אקח נצח. הללויה! לקח לי דקה שלמה! זה מעצבנת. פורום מספר 8 ואחרון נגד ריידן, פחות קודם סביב דרקון רב עם סנדר שוק קונים בסיבה מסוימת יש לנו טראפל הם אוהבים לך דרגן זה בבעיה שהסטאפ שלהם דרגן מוב לא אפקטיבי עליי זה הזדמנות, אנחנו נדור דוס ואחזים הפחדות במהירות מלא מוכנים וואו, זה בסדר נשתות
בגלל שראית לא תספיד, אז הוא רוצה להחזור את החזרה. אוקיי, איך נפל? אני בא לצ'ארי כאן. אני לא מהר היינו? וואו, זה מפתיע. זה טעות. ארבם ורוקי המלט. ראיתם כל פעם? הוא עובד קצת בגלל הבלוגי של ארבע, בוא זה מעבד קצת. בגלל הרוקי המלט הוא עובד עוד קצת. גבי! למה הוא לא החלפתי פוקימון? הוא עושה דרגן טייל. טוב. אולי בגלל שהוא מת. אוקיי. טוב, לא פוטול דורס. וואו! טוב, אסור לתקוף. כן, אנשים אומרים למה יש את האנשים בזה בליינד וסרף. כן, זה השיטה היחידי שאני עשיתי, שאימדתי כל האנשים סטייל. נראה לך שיש לו כוח עכשיו לחפש גם אנשים תעופה, גם אנשים זה. זה השיטה היחידי שאני עושה. אני נותן ל-HM פוקמון אחד ספציפי את כל ה-HM, ואז זה חוסך לי לחפש את כל ה-HM אחד שיהיה מים, אחד שיהיה תעופה. אחד שפשוט ילבש את כולם. לא כזה משנה. סתם בשביל הקטע. האם אני אתקוף אותו במהירות ולהראות אותו עם סטרנג? איזה בסה. וואה. תודה רבה. כן, הייתי מסתם שאני אעשה אותו. רק כשאני שם בוויקטור רוד, הוא חוזר ל-PC. ארם הד. ייט! ייט! 56, נייס! זה היה קל. אוקיי, קרב החולשים נגד שרן. יש לו ארבעה פוקמונים. והקרב יצא לדרך. עכשיו אני פזנט. למה אתה עושה לי את זה? לא פלינץ'. ייט! I want a piece of me! כאן דבר שאני לא יכול לעשות בוסט לסטאטים שלי. הנה, אמבור מגיע. נכון קצת ערב לעצם מנפור לוס כניסות יותר איתי. אוי לא. אאו! אפילו לא הקריט! כבר הרגתי מכה אחת, אאוץ'! טוב, אני קצת צמד. אוקיי, סיבוב שני אחרי... תשע? שילמונים? חלקים מלא אודנו? בין היום 65. והתחל לסמן דיטקט? פור שם פלינץ'. כמה אפילו אתם מכחת? ייט! עדיין לא מספיק דמיג'. ברור שאני יכול קריט, כי זה המזל שלי. עכשיו אני יכול לסרור מכה? אם אני עכשיו יותר מרים ממנו. כן, זה היה מספיק. אתה רוצה שאני לא אשב עם שקועים? אני לא יודע כבר מה עשו בזה. אוף! מדע שאני לא צריך לעשות כאן מנפסת יותר מדיטקט ואירסטרה ש... פלינץ' וקריט. כן, שם פקמונים שלו לא זה. אז מבחינתי המכשולים היחידים שנשארו לי זה מרשל, שאני בוחר בסגור לחימה, אבל אני דבר שיהיה סיכוי טוב, אני אומר מקסימום גבוה, אבל אני אנסה להביא פלוטון רמה 70 אולי קצת יותר, 70, אני אנסה ב-70. וגטס. יאללה. אוקיי. הצלחתי איכשהו להביא את פלוטון רמה 75, ניצחתי את כל המאמנים של ויקטור רוד, ואז מאמנים שגם דילגתי עליהם, וגם קצת אדנו כמובן. הצלחתי לדבר ברמה 75, וזה הסטטים שלו. יש לו דיפנס ואוטו, ספיישל דיפנס, גם לא רע בכלל, הייתי מבין שהיא קצת יותר גבוה. אבל לא נורא. הפלאק שלו עושה טוב, הספיד תמיד יהיה נמוך, אבל זה פלוטון. האף שלי מעל 205 שזה אני שמח. אני מקווה שזה מספיק כדי לשרוד בתקפת אש או 2.
מתקפת אש אחת, רוב סכים של סונד מתקפת אש שתיים, אני ממש מספק. יש סיכוי שאני צריך לנצח את גטסס, אבל אני דואג לגבי הארטוגן ולקטרוס. אבל לקטרוס יש מצב שאני צריך לעקוף אותו, כי יש הסטטים טובים אבל הוא די איתי, והארטוגן יש מצב שאני צריך לנצח אותו אם הוא פוסס פייר בלאסט, או שיש לו פשוט תקפה אחרת, לא יודע, היי די טיפשי, בגר. יאללה, נקווה שזה יצליח. יאללה, ליד פור מספר 1 נגד שנטרל, קצת יכולים לסוג בו הפיים, בקרב יוצא לדעת. יש פה ספקות, אני לא יודעת, פאוור כל כך הרבה, אז בואו נלך על אלה. ברור שפספסתי. גא! תודה רבה. אה, לא. אה, יש כל כך שלא. גם הרבה 75 זה לא מספיק, פספס פארבלאסט, יערוג אותך! אוקיי, אני אוכל מיני מצטר את הפטוגיסט, מה ככה לא פספסתי? עכשיו, בבקשה, לא לפספס, שרוד, או פספס פארבלאסט! שרוד, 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 שרוד! טוב, אני צריך לדאוג שפספס פעם אחת. סוף, סוף, הוא פספס פארבלאסט! בבקשה, אני אתם מהר עכשיו. יש, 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 סוף, סוף. לקחת איזה 6 ניסיונות, אני אספס פספס. עכשיו אתה מבין את הקריט! גם טוב. אני יודע. אוקיי, עכשיו אפשר להמשיך. שכחתי שיש לה שם לו. אחד מכל מהערבים עליי. הייתי יכול ללכת את... אבל באמת, למה לא הולכתי את שם לו? האמת שזה הקרב כמו בן קלינגמן. אבל לעצור גם שם לו פוקמון ההוא עליי. למה לא הולכתי את שם לו? אה, לא. ייק! אתם לא שזה כל הרבה? יאללה, ליד פה מספר 2 נגד רינזי, עכשיו תוקעים מסוג דאר, דאר תקשיב לדרך. בגלל אחד, אני לא יכול לדבר ספציפי הסדר הזה, תוקעים לבחור איזה סדר שאתם רוצים לך נגד הליד פה. בואו נלך לשמאל לימין, נראה לי חזרה דאר. קרל לייס. איי איי איי, לא מתחזר. אתם רואים? גם כשנרמה של חמש זה עדיין עושה לי דמג שלא הרבה בכלל. אוקיי, נכון. זה טוב אותי, אבל זה לא מספיק כדי לנצח אותי. לא יותר מרמה. נאש. קריט. ברור שעשו לי קריט. נו! אני לא מצליח. מעולה. בזבז פור בסטור. ספיק שלו בשתי דרגות. אוי, הטק שלו עלה בארבע דרגות. אה, אני דרמה עם לך. שעת לייפר. שיחה שלי. איך אתה בא על איון פן? אה, ונקשיב דמג'. אליט פור מספר 3 נגד קריטים סייקיק אולי מורים את זה, אני לא בטוח שאני גם אומר כן, אני אומר לך את זה די איתי אבל אני מתנגיד או שלא סידור אוקיי, זה לא חשוב על הפעות אני לא חייב לכם טוב דמיש. יא! כן, כל מיני סאקיק עם די שבירים. יא, עכשיו. אה, נו, לא לפספס! גא. אני לא מאמין, פעמים ברצף. מה המזל שלי? לא, היית רוצה לעשות עליי סוויט. נו, גא! ייט! אוקיי. שער הפקול שאני לא סובל. מושארנה. איי, נסע את השמונה. ייק! תשתפו אוסטור. ייק! זה עצת קל.
ליטפחון מרשל, ליטפורבי, ומחזקפונים סוג פייקים. המזיל יתוק, ישתורק ארבעה. רוקט פרטון, ארליס. תמיד את הקריף. כמעט הרתי אותו. אני מודה שמבס את הפולוס טוב עכשיו. לא שכן, אני קורא לי תמיד. ואתה? זה בדרך כלל שער עלי, זה לא מבחינת בחיים. אין קאו דו. גם דו ג'נס אלו! לא מספיק. אני מת על הרוקי האמלו. מין שער שביר? זה קרוב. מה אתה חושב? מחיה פעמיים ושפוך לסתור. תגיד אותם מיני קושץ. קראטי שופ? תגיד את הרציני. אין, אני מת על איירון בב רוקט, אני לא תעשה את העבודה. אוקיי! אין, אני בא אליך. אוקיי, עכשיו הקרב נגד אין מתחיל. בגלל שאני תפסתי את ראשורה, אז המשחק מכריח את יושב האחרון של הפארטי. מה שעשיתי זה סתם הבאתי לו אייטם שלא יעבוד עליו, הבאתי לו ברי שמתן לפויזן, אבל זה כמובן לא עושה שום פויזן שאתה עושה שוב ושוב, כאילו קיצר לא עשיתי כלום עד שהוא הכניע אותי. והיה לי ברירה אחרת. עכשיו אני יכול לתפוס. אבל במזלו הרע, מה שהתקופה האחרונה שפגעתי זה גיגה אימפקט את ראשורה. אז זה משהו חייב לטעון עכשיו, זה משהו שיש לי טוב לתקוף את הקודם. בגלל שכן גם ירד למרות שאני לא מכיר שום ספוט ספיישל. סתם בזבוז. יי! אוקיי. קוראים כן, אני לא יודע אם זה אמיתי או לא. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא! זו וואק. אוקיי, אוקיי, יש סיכוי שאני נצח. אוקיי. אני פשוט לעשות את כל הסיפור הזה שזה כמו מופיע לזה שראש המפרן תפוס את זה שפתת לו להיות פיינד ואז אני יכול להרקן סוף סוף. אוקיי. ברור שאני אכתוב פרן! אני מה במזל שלי, נו באמת. יפה מעולה. בגלל שאני ברן יותר, אז פרופי תיתן לי מקסימום דמג. תרבק שסוף אותו במהירות. למה? שיש! אוקיי. ייט! אאון הד. טוב, זה הכי איתה אמיתי. טיבי עליו? ממש לא. בולדוז. כן, אוקיי, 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 אוקיי! אני לא חושב שזה הסוף, שקרם נגד גצס.
אוקיי. קרב אחרון נגד גצס, נתתי לו רושם שהרוג את רושם ככה שאני אוכל סוף סוף להילחם. אחד על אחד כשפר, פאוויפ, מיינגלס פרוטקט, פאוויפ, ייט. מה? הוא שרף את זה! לא, האמת שמעולה, אז זה סתם מוסטור עכשיו. לא ראיתי שבבאז לי את הפרפות עם קקה. כי אני צריך ש... אקשי, אני הנה הבחור הגדול. יש לו פייר פלאס. אני צריך שפספס. טוב, הוא רזס את הפאוור. איך על איירון הנד. אנחנו חולים מסוים. אבל לא מספיק דאג'. אוקיי, יש לי רעיון די מטומטם, אבל אני בטוח שעבור. זה פשוט אסטרטגיה של הרבה הייפ מושן. בטח שואלים מה האסטרטגיה פה? פשוט מאוד. אני משוך שאתה משווה הייפ מושן עד שפספס משהו. אני יודע שזה אסטרטגיה רבה, אבל זה רק עניין של זמן. עד שפספס סוף סוף. קדימה, פספס! למה הוא לא פספס? הוא משתמש בנצחות שהן לא מדויקות בעליל. בקרד כמובן. קדימה, פספס, פספס פעם אחת, זה כל מה שאני צריך, פספס! שמתם לי לבוש את של המשחק הזה? הוא בכלל לא פספס, פוקוס בלאסט זה 70 דיוק, מה לא טועה. פאר בלאסט גם. הוא לא פספס פעם אחת! מה יש למשחק הזה? הם עושים את זה בכוונה כדי שתפסיד לגצס? חדשוגן גם הוא לא כזה חזק. הוא עושה אותו לג'נדר, אבל יש לו הרבה תמושות, חש ללחימה וגם חרק. קיבימה תפספס! אני לא מספיק אומר כדי לקוף אותו כדי לתקוף ראשון. אני צריך שפספס! הוא לא פספס! פספס! או שגם אני אפור פורנס שלו מתישהו. פספס! פספס! הוא לא פספס! זה לא אמן המשחק הזה. כמה פנטו להסדה יש לו? פספס! אם יש לך בפוקוס באס, או פעם, סבס, מה? דבר אחד, נגמר לך פאר באס. שם, ספייס. אוקיי, עכשיו, זה בסדר. נגמר לך פאר באס בפוקוס באס. אני יודע שזו אסטרטגיה עלובה, אבל אין לי ברירה אחרת. אוקיי, גם לפוקומון הזה שפיים פרול. הוא רזיס את הארם ההם, לך פאוויק. הוא טען את המנה לי? אוקיי, שניים מין נטרלו. לא יודע אם יש לו פלאר בלאץ, אבל לא לוקח סיכון. מה זה שני? הוא גמור עכשיו את החתומה מסביר אותי. אוקיי, הוא נפל. נשאר עוד שלוש. סייז מטאוס. אני מחדש לזה. ייט! שניים, נשאר. בולוז. עכשיו אתה באמת הקרט אופי, אז ככה. רק זהו! וזה חבר'ה, סוף האתגר של פוקמן שחור עם פוקמן אחד בלבד. אני קורא לך פוקמן יובל עליי, אבל עדיין. כבוד שהעליתם מהאתגר הזה, האתגר הזה היה... די מעצבן בהתחלה כולו מתקופות רות ואמבר עשה לי בלב עוד דמג' אתם לא מועדים לזה, הקרב נגמר רבה קצת מעצבן אבל היה אפשר כי למזלי הטוב היה לי רולר אז ארדמן פלוס רולר עושה את העבודה הקרבות שהכי הפריעו לי זה נגד הליפה הראשון שלנו שם בלום לקחנו את זה 6 פעמים עד שסוף סוף פספסה פייר בלאסט הקרב נגד N לא היה קשה ברגע בגלל שזור אותה לאופן פה והקרב נגד הדריגן היה כל כך מעצבן, שמתם לב? הוא לא פספס שום פוקוס בלאסט ושום פייר בלאסט תסתכלו בעצמכם ברוגל, זה לא מאה אחוז דיוק, הוא לא פספס אף אחד מהם בסוף הרדנו אותו ואני יודע שאלקטרוס לא יכול לראות דקים חג'וגל סודו לג'נדה לא מספר מותים פייר בלאסט אלקטרוס לא יכול לראות דקים זה לא רדנו אותו ואתם כל השפקרונים לא יהיו שתי לא היה להם שמים רציני לא היה מפחות אש כמו שאני אומרת להם האתגר הזה, האתגר הזה הולך להיות אתגר טובה והאתגר הבא אני לא יודע מה הולך להיות לג'וטו רג'ן או סינו רג'ן קודם אבל זה אותו אתגר עם פוקמון אחד בפעם כמו שאתם האתגר הזה, סאבסקרב לערוץ ולהתראות